הכבוד. עכשיו אליה וב, שזכה בתואר הפייטן של המדינה בתחרות הפייטן בערוץ 20. ולמה אני מזכיר אותה? מה, הם מזכירים את ערוץ 20? חלילה. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. תשמע, אתה מאלעד? אני מראש העין. מראש העין, צמוד לאלעד. זה הבירה של התימנים. בדיוק. ואין מצב, אין מה לעשות, כל התימנים זמרים. מאיפה זה בא לכם, מה זה? נולדנו לזה. זה ממש נכון. גם במגזר הדתי וגם במגזר הלא דתי, רוב הזמרים הבכירים הם תימנים. נכון, והמון מראש העין גם. למה? מה, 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 מה זה? זה המכות שאתם חוטפים מהמורים, מהמורים? קיבלנו את הכל ולא נמשיך. קצת על עצמך. אני גר בראש העין, שר מילדות. איפה במיוחד? איפה אתה מופיע בבתי כנסת, הופעות? מופיע בבתי כנסת, מופיע בחתונות, בר מצוות, גם בבמות גדולות, שבזמנו הפייטן הדגול יחיאל נהרי היה מארח אותי מאז אני ילד קטן. יחיאל נהרי, את נזכיר, הוא באמת גדול הפייטנים, נכון? של הציבור, חובבי הפייטנות? גדול הפייטנים. גדול הפייטנים, ואתה לוקח את זה יותר להנגיש את זה לציבור, גם מי שלא ככה אוהב פיוטים? או שאתה נשאר בפיוטים הכבדים במרכאות? לא, פיוט זה פיוט. זה לאו דווקא השירים של אום קולטום ופריד, כל השירים הכבדים של משה חבושה ויחיאל נהרי. פיוט זה יכול להיות גם שבחי ירושלים, ואם אשכחך ירושלים, גם... תן לנו איזה מורל בשבחי רק בשביל הפינוק לפני, תן איזה רובוט שחק לי משהו. שבחי ירושלים יכול לסלסל, זה מדהים, מה יש להם? אין להם סוף, אנחנו נסיים עם אליה וב, יחד עם מאיר וב, הביצוע לשיר אותי אוהב, אבל לפני זה אני רוצה להודות לכל האורחים שהיו איתנו כאן היום, אנחנו נהיה בשבוע הבא, כאן בדיוק בתוכנית טוקר, ואתם יותר ממוזמנים לפנות אלינו בעמוד הפייסבוק של טוקר או במייל הבא, ועכשיו אליה וב, בבקשה. אלוקי נשמה שבראת, האחד שאותה לי נתת, רק שואלת ממך אלוקים קצת שלווה. העולם לא נותן לי לנוח, מחפש לי פינה שם בטוח, לחיות את חיי כך ברוב, באהבה. עד מתי ימשיך כך לצרוח, לבקש בכל הכוח, תענה. רק תגיד לי שכואב כמו לשכוח, להמשיך בחיים ולברוח, לעצום את עיניי ממראה השכחה. עד מתי ימשיך כך לצרוח, לבקש בכל הכוח, שומע את
Oh, dear man.